כל החיים המקצועיים שלנו לא הכינו אותנו לרגע שצריך להיכנס למשפחה של חטוף ולהסתכל להם בלבן של העיניים. באחת הפעמים הראשונות שנכנסתי לבית של נהדרת, ישבתי עם הבת שלה והיא אמרה לי שהיא מרגישה שהיא הולכת ואין רצפה מתחת לרגליים שלה. וזה היה הרגע שהבנתי שאני באמת לא יודעת. אני לוקחת איתי כן את הידע המקצועי שלי, את הכלים שיש לי, אבל אני גם באה עם הרבה צניעות, עם הרבה רצון ללמוד ולראות איפה כל משפחה נמצאת ומה היא רוצה ומה הצרכים שלה, ובאמת הקשר נראה אחרת מאוד אצל כל משפחה ומשפחה. ככל שהתקדמה המלחמה יצא שכל אחת מאיתנו מטפלת גם בחטופים שחזרו מהשבי וגם במשפחות של חטופים חללים. מה שנקרא עין אחת צוחקת ועין אחת בוכה. המציאות היא מאתגרת, נחשפים לסיפורים מאוד קשים, לפעמים גם לסרטונים, לתמונות. לצד זאת יש לנו גם את העבודה שלנו בצוות. הרבה נעזרים אחד בשני ותומכים. לצד כל האתגר יש משמעות ויש תחושה של שליחות. ויש גם תקווה גדולה שאנחנו נשאר בצד הנותן.